חצי שנה לאחר שהתירה הצנזורה לפרסם שצהל עושה שימוש בכלי טייס בלתי מיוישים לביצוע תקיפות מהאוויר, פגשנו את אנשי טייסת זיק בפלמחים כדי להביט מקרוב על אחד המערכים הקטלניים ביותר של מערכת הביטחון הישראלית. היחידה מאז הקמתה שמה לעצמה כיד להתמחות במשימת הסיוע והתקיפה לתמרון, ולמעלה משני עשורים מוצאת את עצמה בפעילות מבצעית. הרבה שנים לא יכלנו להגיד שיש לישראל, לצה"ל, כטב"מים תוקפים. אתה יודע אולי להסביר למה יש שינוי פתאום? זה פחות מעסיק אותנו, אנחנו ממשיכים לעסוק במה שבאמת מעניין אותנו, וזה פעילות המבצעית, הגנה על הגבולות והמוכנות שלנו למלחמה. כך זה נראה לפני שלושה חודשים כשפעילי הג'יהאד האיסלאמי ירו רקטות לעבר ישראל בימי מבצע עלות השחר ברצועת עזה. בזכות טכנולוגיה מתקדמת, כלי הטייס מסוג הרמס 450 מסוגל להפיק מודיעין איכותי בזמן אמת ולבצע תקיפות כירורגיות מהאוויר. מבנה מושמד כולו. מבצע יזום, התקפי, אפשר לנו במספר ימים בודדים להשיג הישג מאוד מאוד משמעותי מול הגל. הערך המוסף של מערך הקטמה זה בדיוק שלו, בקטלניות שלו וביכולת שלו לתקוף ולהשמיד תשתיות אויב עם נזק אגבי מצומצם, כמעט ללא פגיעה בבלתי מעורבים. אחד היתרונות המרכזיים של הכטב"מים הוא היכולת לשהות שעות ארוכות בשמיים לאיסוף מודיעין ולהמתין לרגע שבו תינתן הפקודה לתקוף. מה שבאמת יפה במלטים, שהמטוס, הזמן שהייה שלו באוויר הוא מאוד מאוד ארוך. ארוך מדי בשביל שצוות אחד יוכל להחזיק את כל השהייה שלו באוויר. אז אנחנו מתחלפים בינינו בין צוותים, וזה גם מה ששומר בעצם את החיות של המשימה 24/7 בכל הגזרות. כלי הטייס הבלתי מאוישים נשלטים מקרון ההפעלה הזה, לכאן מגיעים בזמן אמת צילומים מהאוויר, ועם הג'ויסטיק הזה גם אפשר לשגר טילים. יש שלושה אנשי צוות בקרון, ואנחנו עובדים ומתאמנים הרבה גם על העבודה צוות בינינו, שהיא מרכיב מאוד חשוב מהיכולות שלנו להפעיל את המטוס. בסוף זה לא רק כמה טוב אנחנו יודעים לשלוט במטוס, אלא גם כמה טוב אנחנו יודעים לעבוד כצוות ולעבוד עם כל הגורמים שאנחנו עובדים איתם, וזה מה שמביא באמת ליתרון המשמעותי, שאנחנו שלושה מוחות שחושבים ושמנסים לפתור את הבעיה ולהתקדם בצורה הכי טובה שאפשר. על פי פרסומים זרים, ישראל תקפה הלילה באמצעות כלי טייס בלתי מאוישים מכליות דלק איראניות בגבול סוריה-עיראק. כמה הפעילות שלכם היא גם מחוץ לגבולות מדינת ישראל? כמה רחוק אתם יכולים להגיע? אני רק יכול להגיד שתפליגו עם הדמיון למקומות שבהם האויב מתכנן, נערך לפגוע במדינת ישראל, שם אנחנו נשיג אותו ושם נפגע בו. בחודשים האחרונים, על רקע גל המעצרים הנרחב ביהודה ושומרון, הוכשרו בפיקוד המרכז תאי תקיפה מהאוויר. בטייסת עזי כבר צברו לא מעט שעות טיסה בשמי שכם וג'נין, אך טרם נדרשו לתקוף. היום, שכוח נכנס ביהודה ושומרון לאיזשהו כפר פלסטיני והוא מבקש סיוע אווירי, אתה יודע לתת לו סיוע לתקוף מהאוויר? כוחות היבשה שנכנסים היום למבצעים ביהודה ושומרון יודעים שהם יקבלו סיוע מהאוויר בכל היבט שהם יידרשו לו. ואנחנו נמשיך להיות מוכנים עד יום פקודה. אנחנו היחידה היא יחידה שיודעת לדבר טוב מאוד את השפה של זרוע היבשה. אנחנו חוברים לחטיבה בכל נוהל קרב רלוונטי, גם בגזרה של היוש, וביחד איתם אנחנו לומדים וסוגרים בינינו איך נכון לסגור משימות ואיך אנחנו נוציא את הכל לפועל באופן הטוב ביותר. ויש עוד סוגיה אחת שקשה להתעלם ממנה, והיא העובדה שמפעילי הכטב"מים לובשים סרבלי טיסה, על אף שהם נשארים על הקרקע. האתגר המאוד משמעותי שלנו לעומת חברים שלנו שסיימו קורס טייס למשל, זה ממש להרגיש שאתה מתחבר לשטח, אתה נמצא במלחמה מרחוק. וזה אחד מהאתגרים שאנחנו תופסים אותנו בקרונות, וזה רק מה שהופך את התפקיד למעניין יותר. כשמפעיל שם סרבל, הוא מבין שהוא עולה עכשיו לטיסה, מתחדדים אצלו החושים, זה חלק מהאתוס של צוותי כטב"ם בצה"ל.